שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה, לטוויטר. נמצא איתנו היום היוצר, המוזיקאי, הנשמה הגדולה, אני מרשה לעצמי לומר, נמרוד לב. שלום. שלום אורנה. שלום, שלום לצופים. מה שלומך? ברוך השם, הכל באמת אופטימי ושמח, אפילו שאנחנו באים לדבר פה על טקס יום השואה, נכון? כן. יום הזיכרון לשואה ולגבורה, חשוב לומר, זה לא, אנחנו רגילים לומר יום השואה, אבל זה לא יום השואה. אז נתחיל בהתחלה, הוזמנת, זאת הייתה יוזמה, שמי בעצם יזם אותה? התקשרו אליי מאגף הטקסים בכנסת, okay. שאלו אותי אם אני רוצה ומוכן לבוא לשיר, ו... האמת שאני פשוט התרגשתי כמו ילד קטן, אני עשיתי כל כך הרבה דברים. אבל בוא, רגע, דברים. רגע, עוד נגיע לנקודה. זה התחיל, פשוט אמרתי, זה התחיל יחסית מדוע. כן, הייתי בהלם כזה, אמרתי, כן, וואו, איזה כבוד, זה... אתה יודעת, ברגע הזה, בדיוק ברגע הזה, עכשיו, יותר מתמיד, לבוא לכנסת וככה להיות סוגל לחבר לבבות, ולעשות קצת את ההשתדלות שלנו לאחדות, כשיש את כל הדבר המוזר הזה שאנחנו חווים מסביב, כן, זה כמו קצת מזכיר לי, זה מין ספר כזה של שר, כן, על העיוורון של סאראמאגו, זה משהו כזה, זה מין הזיה קולקטיבית שכולם כזה נכנסו פתאום לאיזה שיגעון, עושים דיקטטורה, עושים זה, תגידו, אתם נורמליים, יש פה, רוצים לעשות תיקון של ועדה לבחירת שופטים, כן, לעשות איזה תיקון שהממשלה תוכל למשול סוף סוף בשביל האנשים שבחרו בה, אחרי כל כך הרבה שנים שכל הממשלות האחרונות ניסו לעשות את אותו תיקון, גם אלה שיושבים היום באופוזיציה, ופתאום כולם השתגעו ככה באופן קולקטיבי, כנראה יש מי שמשגע אותם, את יודעת, זה לא קורה מעצמו, אבל... איך אומרים, אנחנו אנשים מאמינים, והייתי אומר, כן, רציתי להגיד אנשים מאמינים בני מאמינים, אבל כן, ישראל זה מאמינים בני מאמינים, ואנחנו מאמינים שהכל קורה לטובה כמו שצריך. אז יש תוכנית ויש תכלית ויש יד מכוונת, כנראה שזה הכל ככה, את יודעת, כדי שנתעורר כולנו ונזכר שיש דברים חשובים. טוב, לא נתתי לך לדבר כמובן. אתה עוסק הרבה בנקודות האלה היומיומיות, הפוליטיות, האקטואליות, אבל יש לך חיבור מאוד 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 גדול אל הקודש. אתה מוצא את הדרך המיוחדת הזו לחבר כל הזמן את הדברים, גם אמונה שנותנת אופטימיות, אבל גם דברים נחרצים שהם ברורים מאוד לגבי הרצונות, הדעות. אתה לא מתחבא מאחורי הדברים, ואתה אומר, בתוך כל האירוע הזה, זה היה מרגש במיוחד לקבל הזמנה כזו, כי מה? כי זה ליצור איזשהו גשר בזמן כל כך קשה? כן, הרגע הזה, אני חושב שקודם כל, זה לא, עוד פעם, יש טיימינג מדויק, כמו שאמרתי, הכל קורה נכון. ועובדה שאנחנו מגיעים וגולשים אל תוך הזמנים האלה, שאלה זמנים שהם זמנים מאחדים. ובעצם בזמנים המאחדים האלה, אני חושב שמי שבוחר להוציא את עצמו מהקונצנזוס, זה אלה באמת שוליים מאוד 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 קטנים. חשוב לשים לב לדבר הזה, וחשוב גם לשים לב מי בוחר לעשות דבר כזה ולמה. זאת אומרת, הבחירה הטבעית של כל אוהב אחיו ואוהב ישראל, או כל מי שמגדיר את עצמו כפטריוט, בין אם ימין ובין אם שמאל, אני לא אומר שצד אחד טוב יותר מהשני, למרות שיש לי את הדעות שלי ותפיסות העולם שלי, אבל את יודעת, אני מקבל ומכבד ומכיל, גם תפיסות עולם שונות משלי, דרך אגב, אני גם בא, אני היום אומנם אוחז בתפיסת עולם שהיא, נאמר, יותר קרובה לימין, אבל זה באמת מהמקום הזה של היהדות, מהמקום הזה של, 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 של הצורך בחיבור להישרדות ולהבין שאנחנו פה לא בלה-לה-לנד, אלא אנחנו באמת חיים בשכונה מאוד קשה, ויש לנו צורך אמיתי בלשמור על המקום הזה, שזכינו לקבל אותו חסרה בנס גלוי של תחייה שלא נודעה כמותה בין העמים, אחרי 2000 שנה שאבותינו הוקו
וברחו ונרדפו בכל מקום אפשרי, מארץ האש ועד, אוסטרליה, הפיץ אותנו הקדוש ברוך הוא על פני, האדמה. אבל אני חושב שבאמת היום, הזמנים האלה של יום הזיכרון לשואה ולגבורה, שמזכיר לנו שהמקום הזה הוא אוצר, והוא אוצר משותף של כולם, ואם מישהו בוחר באמת להוציא את עצמו מהקונצנזוס, זה נורא נורא עצוב. אבל שוב, כמו שאני אומר, אלה שוליים מאוד מאוד קטנים. זה לא אלה שמפחידים אותם, אומרים להם, הרפורמה, הדיקטטורה, זה שסך הכל, כמו שאמרתי, זה אותה רפורמה שגם אלה שמפחידים באופוזיציה. אבל קורה פה עוד משהו, יש שבר עמוק. אני לא תכננתי לשאול את זה אותך, אני מודה. זה עולה לי עכשיו תוך כדי השיחה, ואם אתה לא רוצה לגעת בזה, אני מכבדת לחלוטין. לא אמרנו קודם שנדבר על זה, וזה עולה לי עכשיו, מתוך הדיון המאוד קשה בעיניי, לגבי יום הזיכרון. אני שואלת... כן, בדיוק, זה מה שבאתי לומר, באמת להגיע לתוך יום הזיכרון. כי אני לא יודעת... מעבר ליום השואה, יום הזיכרון זה אפילו יום הזיכרון לחללי צה"ל, זה עוד נדבך שמתלבש על יום הזיכרון לשואה ולגבורה, מכיוון שחלק כבר בנתון... צריך רגע לומר, שאתה אח שכול בעצמך, איבדת אח דוד, שהיה טייס, ו... נכון. יש עכשיו, וסליחה שאני נוגעת בזה, אני נוגעת כי מעניין אותי לשמוע ממקום של אח שכול, בוויכוח שניטש עכשיו בין אנשים שאומרים שלא תעזו לפוליטיקאים, שלא תעזו להגיע לתקסים, אל תפגעו, אל תזהמו, דברים מאוד קשים. מצד שני, משפחות שכולות שאומרות שהן רוצות שיבואו להיות איתן, והן רוצות שיכבדו, ורוצות שידברו, ורוצות שינעמו. אתה יכול לשתף בהרגשה שלך? קודם כל, ברור מעבר לכל ספק שמה שנעשה בכל השנים, אותו יש לעשות. ובצורה מאוד פשוטה, מדובר כאן, תראי, חייבים להבין שאני כמשפחה שכולה, אני לא צריך את יום הזיכרון כדי להיזכר. אני נזכר בכל רגע, בכל שנייה של חיי, אני חי את הדבר הזה באופן מוחלט. וזה לעולם לא ישתנה. את הטוב שזכיתי להכיר את אחי המדהים שלימד אותי הכל, ואת הרע שזה הקושי והכאב הנוראי שאי אפשר להסביר בכלל, שאף אחד לא ידע כזה. אבל מה שהיה הוא אמור להיות, מכיוון שזה יום ממלכתי, וביום ממלכתי זה מדינת ישראל על מנהיגיה וראשיה כנציגי הציבור מצדיעה לאלה שנפלו ונתנו את חייהם בשביל שהמדינה הזאת תתקיים, אוקיי? ולמשפחות שנותרו לבכות את לכתם. לכן, אתה לא יכול לבוא ולומר עכשיו, משהו השתנה, פתאום יש איזשהו עניין, תבואו, אל תבואו, כל הדיון הזה הוא פסול מעיקרו, מכיוון ש... אם הוצאת את הדבר הזה, אז אין ממלכתיות ואין את המקום שבו המדינה באה ואומרת, אני מכבדת אתכם. אני רוצה שראש הממשלה יבוא לטקס בעצמו. אני רוצה שיהיה שר. אני רוצה שמישהו יבוא ואומר, אנחנו מכבדים, אנחנו מעריכים, אנחנו מוכירים את הדבר הזה שאתם נתתם, אני מדבר על המשפחות השכולות, אתם נתתם והקרבתם באהבה. מתוך מקום של אהבת ישראל, והמשפחות השכולות הן מלאות באהבה, והוויכוח הפוליטי הוא לא קשור לכאן, הוא לא קשור לכאן. זה צריך לשים אותו בצד, וצריך להתעלות מעבר לזה, ואני חושב שבאותה מידה, גם כשהייתה ממשלת שינוי, אז יש צורך לקבל את הנציגים באהבה וברצון, כי שוב, אנחנו אחד שלם, ולכן אני אומר, אלה הימים המאחדים, מכיוון שאם אתה לוקח את הנרטיב המאחד מתוך הישראליות, אז אתה מותיר אותה ריקה, אתה מותיר אותה חשופה לכל האיומים שנמצאים מסביב. אם אתה מוציא החוצה את הדבר הזה, המלכד, אז אנחנו בבעיה גדולה. אז אתה מסביר את המשמעות בתוך השבוע הזה, שאתה זוכה להיות במשכן הכנסת, עם כל המשמעות של מקום כזה, ואתה שר לצידה של ניצולת שואה שסיפרה סיפור מאוד מאוד מרגש,
מול בני נוער. טוב הפדר, טוב הפדר. טוב הפדר. מעוררת השראה באופן בלתי רגיל, לפי דעתי מחסידי גור, נכון? קשורה לחסידי גור. אני לא יודע. יש שם איזה... אוקיי. משהו, באמת, היא סיפרה שם דברים, זה היה כולם... אתה יודעת, זה היה מין רגע מכונן מבחינתי. אני ידעתי שאני אתרגש, אני ידעתי. אבל קורה שמשהו, גם אני התרגשתי וצפיתי, וסיפרת לנו מראש שתהיה, והיה לי חשוב, וטובה הפליאה לספר, ואתה שרת והפלאת לשיר ולנגן, אבל קורה שמשהו בסוף, קמו אותם נערים ונערות, שהיו, אני חושבת, מהציונות הדתית, סרוגים, ואני רואה אותך, לא, אני חייבת להגיד, באופן אישי פרצתי בדמעות יחד איתך, גם מלשמוע אותם וגם מלראות מה קורה לך, וכשהם עומדים ושרים, אני מאמין בביאת המשיח, העיניים שלך התמלאו דמעות. תספר. קודם כל, הנה יש לי כותרת, זה השיר הראשון ששרתי בערב הזה, הוא נקרא כשהלב בוכה, שמע ישראל, ששר השרית חדד. של יוסי גיספן ושמואל אלבה, זה שיר מדהים. כשהלב בוכה, ואני כשעבדתי עליו בבית, אני פשוט בכיתי כל הזמן. ואמרתי לאשתי, תשמעי, אני מפחד שאני אבכה שם. אני פשוט התחיל להיאבב שם. ובמופע עצמו לא בכיתי. אבל כשאמרתי תודה לטובה, זה באמת, ולאמיר אוחנה, יושב אותה, ראש הכנסת, עלו דמעות בעיניי. ובסוף אחרי התקווה, כשהנערים התחילו באופן ספונטני לשיר, נערות התחילו לשיר את אני מאמין בביאת המשיח, שזה קודם כל זה שיר שהוא אהוב עליי במיוחד, וגם את יודעת, אנחנו מאמינים, כל יהודי הוא, איך אומרים, 13 עיקרי היהדות, העיקר ה-12 אומר אני מאמין בביאת המשיח, העיקר ה-13 אומר אני מאמין בתחיית המתים, זאת היהדות. שקוראים לנו משיחיים, צריך לומר שאנחנו מתפללים כל יום כאנשים מאמינים לבוא של משיח. שלוש פעמים, אנחנו מבקשים משיח בתחיית המתים ובברכת המזון, אנחנו גם מבקשים עוד הפעם משיח בתחיית המתים. אז אתם יודעים, אתם לא יודעים מה זה יהדות, אין מה לעשות, אז מה אתם חושבים שיהדות זה סתם? עושים ככה, קוראים מהזה ובאוטומט וזה, לא, יש פה עניין, זה כאילו אנחנו מבקשים תיקון עולם, אנחנו רוצים חברה מתוקנת, אנחנו רוצים עולם חסד ייבנה, אנחנו רוצים ואהבת לערך כמוך, אנחנו רוצים מה ששנו עליך אל תעשה לזולתך, אנחנו רוצים תיקון מידור. כתבת ברשת, אני חושב שלא התרגשתי אף פעם כך, ואני יודעת שהיית במעמדים מרגשים, זאת אומרת, זה לא פעם ראשונה שאתה במעמד מרגש, אתה יכול להצביע על הנקודה מאוד מסוימת, מה קרה לך? תראי, קודם כל אני אומר, בעניין הזה באמת הופעתי מול עשרות אלפי אנשים, גם בארץ וגם בעולם, באמת במקומות, וואו. אבל זה, הדבר הזה להגיע לרגע, שוב, אני חושב שזה קודם כל, זה בגלל שזה ברגע הזה. אוקיי. שיש את הכיתוב הזה והפילוג הזה, באמת, אבל אני דווקא רואה, אחרי הכיתוב והפילוג, אני רואה החלמה ותיקון מאוד גדולים. אני חושב שזה עולה על פני השטח, מכיוון שאנחנו בתוך תהליך של החלמה, לא לקבוצה אחת מהציבור, לכלל הציבור, גם אלה שכרגע מפחדים מהדבר הזה, כי מפחידים אותם סתם. אתמול היה לי שיחה עם איזה מישהי בטוויטר, שמגדירה את עצמה כשמאל, כן? כמו שאני הייתי עד לא מזמן, כי אני בא מהשמאל. אבל דיברנו, ותוך כדי השיחה, פתאום היא לאט לאט הבינה, אני אמרתי לה, תגידי, את מבינה שכל הדבר הזה סתם מספרים לך סיפורים, פעם סיפרו לך על הגז ואחר כך על הדבר הזה, מה זה היה, אמרו היו ידים מהגז, נכון? ליד זיכרון שם, והיינו סוגרים את החלונות שהיינו עוברים שם, והיו הפגנות, נכון? אני לא זוכר איך קראו לדבר הזה, אבל יש איזה מהאסדה, הפחידו שעולים עדים, נכון? היה משהו כזה, כן, אני לא זוכרת במאומה. ואחרי זה, זה כל פעם יש איזה הפגנות, וזה אותו דבר, זה אותם הדגלים השחורים, זה אותם אנשים, זה אותו דבר. אז עכשיו זה רפורמה, נו, זה תיקון מערכת המשפט, רוצים לשנות את הבחירת שופטים ורוצים להפסיק את האפליה של קבוצות ומגזרים, כן? יש לנו קבוצה שלמה של אחים בציבור, שהם הרוב, שמרגישים שהם מודרים מהמרחב הציבורי, לא מזה הנבחר, הנבחרים שלהם נבחרים, אבל המרחב הציבורי הממונה, אוקיי? משם
רגליה מודלת. אתה בורח אל עניינים פוליטיים, אני רוצה להישאר ברגע שאתה... כן, נכון. אז דיברנו, ואז אמרתי לה, תראה, כאילו זה, ואז היא אומרת לי, אתה יודע מה, זה נכון, כאילו זה באמת זה לטובת כולנו. אז אני חושב שההחלמה והתיקון אותם אני רואה, ואני חושב שברגע הזה, כשהזמינו אותי לבוא לשם, אז אני אמרתי, אני יודע שהתפקיד שלי הוא לחבר. הוא לחבר. הוא, עזבי מה אני חושב, את יודעת מה? עזבי, כל מה שאמרתי עכשיו, אז אני, זה דעה. יכולה להיות גם דעה אחרת, אתם יודעים מה? אולי אני טועה. כל אחד יכול לטעות. אוקיי? מותר לשנות, מותר לטעות, מותר לתקן, אני לא חושב שאני טועה, אבל לא משנה. אבל זה לגיטימי, כל עוד הדברים נעשים באהבה, וכל הדברים נעשים ממקום שרוצה לתקן ומוכן, ממקום אותנטי והוגן, לבוא ולומר, אם אתה תראה לי שהדברים הם נכונים, אני אקבל אותם. אם אתה תסביר לי כמה כואב לך, אז אני ארגיש את זה. אז אני לא רוצה שיחב לך, כן? זה ציבורים שלמים שהם כואבים. אז ברגע הזה אני באתי, ומה שהייתי צריך להביא שם זה היה פחות דיבור, זה היה רגש, זה היה אהבה, זה היה מקום באמת שהוא גורם לכולנו להרגיש ביחד. וזה היה, זה קרה, ואני בהתחלה הייתי נבוך לרגע מזה שהדמעות פרצו ככה, אבל אחר כך אני... אני חושבת שהרבה מאוד אנשים דמעו איתך. והיה על ידך אחד האנשים הכי רגישים שאני מכירה. אני רוצה לסיום לשאול, שניגש אליך יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, אחד האנשים הרגישים והטובים שיש, והצלחנו לשמוע בהקלטה לפני שסיימו את הסאונד, הוא אמר לך אם אתה רוצה לבוא לדבר, לבוא אליו. אני לא יודעת אם אפשר לשתף אותנו כי זו שיחה פרטית ואישית, אז אתה תבחר אם זה בסדר או לא. תראי, קודם כל, הוא עושה שם איזה סוג של קבלת פנים כזאת, שבאו, באמת באנו וישבנו, והאמת שבעיקר מה שעשינו, ניגענו. יש לו שם גיטרה, מי שלא יודע, אמיר אוחנה, הוא מנגן נפלא, כן. נגן גיטרה מצוין, הוא ממש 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 גיטרה, נגן גיטרה נהדר. מעולה. וישבנו עם כולם מסביב, ופשוט הוצאנו שתי גיטרות, והמשכנו לנגן. וזה, כי אין מה לעשות, כי מי שאוהב מוזיקה, אוהב מוזיקה, והצלילים זה דבר מרפא, וזה דבר מבריא, והיה נורא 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 מרגש כל הערב הזה. החיבור, אני אגיד לך, בעיקר החיבור של הדורות, אני ראיתי מול עיניי ברגע הזה, אני כתבתי את זה בטוויטר, לא יודע מה את ראית, אבל מול עיניי, כשראיתי את הצילום ש... התפרסם אחר כך בסרוגים ובזה, זה הצילום שלי ככה עם הדמעות. ואני ראיתי בעיניים שלי מה אני רואה, ובעיניים שלי ראיתי שאני רואה את החיבור של הדורות. את הרגע הזה שבו ראיתי את הדור הפלדה. דור הפלדה. אני אומר, זה דור פלדה מוזהב, שהוא כולו עטוף זהב, זה דור שבזכותו הארץ הזאת שווה לחיים, ברוך השם. ומולך ראית את ההמשך. סוגי השואה והחיבור שלה עם הנוער המופלא הזה, היו שם גם חילונים, גם סוגים, היו גם מנוף הגליל, וגם זה חבר'ה יוצאים הכלל, באמת, משהו, דיברתי איתם, הלכתי ודיברתי איתם, זה חוויה, כמה הדור הזה חכם ואינטליגנטי ואמיץ ועמוק, משהו שאי אפשר להסביר בכלל. והם שתו בצמה את מה שהיא הביאה, ונתנו לה ועפו אותה באהבה כזאת, הם אחר כך באו אליה וחיבקו אותה ותפסו אותה, כן, לא, זה אתה אומר. באותו רגע אתה יודע שאנחנו, נצח ישראל לא ישקר, אנחנו, אף אחד לא יכול עלינו לעול מעד, כי אנחנו אלפי שנים משם ולנצח קדימה. אני חושבת שאנחנו יכולים לעצור באמירה המאוד חזקה הזו, נמרוד לב. תודה רבה ששיתפת אותנו, ותודה רבה על ההשתתפות הכל כך מוכשרת ומרגשת שזכינו לה בטקס הזה. תודה רבה. תודה רונה, תודה לצוות, ותודה לצופים, ותודה בכלל, תודה, ברוך השם. ברוך השם. להתראות. מוזמנים להצטרף אלינו לרעיונות הבאים בעזרת השם. תודה רבה.